ואני שם לב לזה, אבל קשה לי לשים לב לזה בכל באופן רציף. למה? כי אני חושב שזה מאמץ. אם לא הייתי חושב שזה מאמץ, אז אולי בסדר, עושה לך רציף. אתה רק צריך להיות אמיתי עם עצמך, כן. אבל לא פעם, אבל תסתכל, אני הראיתי לכם דוגמה. אני טועה. לא להגיד לעצמי תשובה. אתה רוצה תמיד להיות מאושר, בלי להיות תלוי בשום דבר? זה מה שאני רוצה. כן, יפה. עכשיו, מדהים. עכשיו תסתכל. כולם אומרים, עד כאן כולם רוצים. יחסית, עוד מעט התקלתי והוא שאמר לא רוצה. עכשיו תסתכל. עכשיו, אם אתה באמת רוצה להיות מאושר, אז זה רוצה שאתה מרוצה מכך שאתה צריך לפתוח את הברז של המים. איך זה שאתה לא חווית, כשאתה פותח את הברז, כשאתה אוכל, אתה חווה סבל? צריך לעשות משהו בשביל משהו אחר? אם באמת כל כולך היית רוצה להרגיש תמיד טוב, ותמיד להרגיש שלמות, אז כשאתה אוכל, או שותה, או עושה כל פעולה, או זז מפה לשם, או מוזיז דעת, עושה ככה. נגיד עכשיו אתה יושב ככה, ולא נוח לך, אז אתה יושב פתאום ככה, אוקיי? זה גם כמאמץ. אתה עכשיו כדי להשיג הנאה, אתה צריך לעשות משהו. עכשיו, אם באמת היית, הוא באמת רוצה ליהנות תמיד, אז אתה באמת מרגיש סבל כשאתה עושה את זה? אתה לא יכול להגיד, תראה, אני מאוד רוצה ליהנות תמיד, אבל אני גם לא, אבל זה גם בסדר לי ככה. כי זה רצון הפוך. מסכים איתי, זה רצון הפוך. מה? את הבנת? לא, תעזור למשפט אחד. מה, מורכב לכם? יש פה שני רצונות מנוגדים. רצון אחד זה שתמיד יהיה לך טוב מבפנים. כל השאר זה רצונות מנוגדים. זה ברור לכם? מי שרוצה שתמיד יהיה טוב מבפנים, וזה כל מה שהוא באמת רוצה, מי שבאמת אוהב את אלוהים, מי שבאמת רוצה להיות עם האם, ההוא, לא הוא רוצה שום דבר אחר, זה לא יעזור לו, לא, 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 אני רוצה את ההוא, אותו אני רוצה, לא רוצה אחר, אני רוצה אותו. אם באמת היית רוצה להרגיש טוב מבפנים תמיד, זה אומר שלא היית רוצה שום דבר אחר. עכשיו, כשאתה עושה פעולה, אם זה לא מפריע לך, זה שלא תמיד טוב לך מבפנים, אז אתה לא באמת רוצה את זה. נגיד דוגמה, נגיד שאתה יושב, אתה אומר, טוב, אוקיי, טוב לי, נגיד שטוב לך, ואז אתה פתאום צריך לקום לעשות משהו, אוקיי? עכשיו. דוגמה טובה. דוגמה, נגיד עכשיו אתה יושב, אתה אומר, אוקיי, טוב לי, נגיד שטוב לך. נגיד שטוב לך, ואז אתה אומר, טוב, עכשיו אתה צריך לקום לעשות משהו. עכשיו, אם באמת היית רוצה, אם באמת היית גבר רציני, בן אדם רציני, שאוהב את עצמו באמת, ופתאום אתה צריך לקום לעשות משהו, היית אומר, רגע, היית חווה שרע, למה מפריעים לי, למה אני לא יכול להמשיך לשבת פה? למה אני צריך עכשיו להתאמץ? אבל אם זה לא מפריע לך, סימן שנוח לך לסבול. ואיך, ואתה תכף תסביר את זה, ואיך, את הבנת? ואיך מתחיל הסבל הזה? למה אתה לא שם לב אליו שהוא סבל? אבל כל רגע אני עושה משהו. נכון, אתה כל מה צריך לסבול, נכון? מה לעשות? אתה כל מה בצמצום, מה לעשות? אתה כל הזמן בצמצום, יפה, גילית שאתה כל מה בצמצום. ו... תפתח, תראה. עכשיו, כן, יפה, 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 כן, כן. עכשיו. צדקתי. שנייה. עכשיו, ואיך מתחיל? רגע, אנחנו באמצע הדיבור. אתה מבין? אם היית רוצה להבין, לא היית אומר אני רוצה להיות מנומס. איפה מנומס? אנחנו באמצע הדיבור, אנחנו באמצע שדה קרב עכשיו. עכשיו תתרכז. ולמה אתה לא נהנה תמיד מבפנים? כי זה טוב לך שאתה סובל קצת, אוקיי? כי זה לא באמת מציק לך שאתה סובל. עד כאן הבנת את מה שאמרתי עכשיו. ולמה זה לא מציק לך שאתה סובל? נכון, אתה תראה, אתה לא כל כך נהנה לעשות, אתה מתבונן על זה, אתה אומר, רגע, וואלה, למה אני צריך לעשות את זה? מה, הוא לא יכול לבד להיכנס, אני צריך לפתוח את הדלת. כאילו, כשאתה חושב על זה, אתה אומר, רגע, וואלה, זה אשכרה מציק לי, כאילו, מה, אני לא יכול להיות בזה? עכשיו. אבל איך הכל משחיל? עצם זה שאני עושה ככה, מה? עצם זה שאתה קיים זה סבל ידידי. נכון? אני יודע. אבל אם זה לא מפריע לך, סימן שזה טוב לך פה בסבל. ואני רוצה להסביר איך זה מתחיל. אם בן אדם עובד, כי זה מתחיל תמיד בשקר הקטן, אם בן אדם אומר שהוא מרוצה מדבר שאם הוא היה מפעיל את השכל שלו, הוא מגלה שהוא לא באמת מרוצה ממנו. כל בן אדם שאומר, עכשיו אני טוב לי בעבודה, כי אני עובד קצת. הוא באמת רוצה. אבל אתה מי באמת רוצה לעבוד קצת?
אתה מוכן לעבוד קצת, מישהו רוצה לעבוד קצת, רוצה להתאמץ קצת, רוצה לסבול קצת, למה לך לסבול קצת? שקר. שנייה, אני יודע שזה שקר. אבל אם בן אדם אומר, אני חייב להסביר עוד פעם, אם הוא אומר, אני מוכן לעבוד קצת, איזה כיף לי שאני עובד רק קצת, הוא בעצם אומר לשטן, אין בעיה, תמשיך לדפוק אותי. אתה מבין את הרעיון? ועכשיו, כי אם היית בן אדם רציני, היית אומר, אני לא מוכן יותר לסבול קצת. לא מוכן לסבול קצת, למה שאני לסבול קצת? לא רוצה לסבול בכלל, מה זה לסבול קצת? לא רוצה לסבול בכלל, נקודה. אז אתה לא היית מעיז להגיד, טוב לי בעבודה, שאני עובד רק קצת. ואז גם היית חווה שכל דבר הוא סבל, כי באמת כל דבר הוא סבל, מה לעשות, זה ככה. אתה תמיד בחוויה של צמצום, אתה תמיד חסר לך משהו, איך שלא תסובב את זה, והיית מרגיש את זה, כי אתה באמת לא רוצה לסבול בכלל. ואם לא תרצה לסבול בכלל, אז תקבל את מה שאתה רוצה. אבל אם אתה אומר, טוב, אין לי בעיה שאני סובל מזה שאני קיים, אין לי בעיה שאני סובל מזה שאני צריך לאכול, לשתות, לזוז, ואפילו עד כדי כך לא אכפת לך לסבול, עד כדי כך שאתה אומר, אני מרוצה ואני שמח שאני עובד שעה ביום. זה בן אדם, מה זה נהנה לסבול? הוא אומר, תראה, זה כיף לי שאני עובד שעה ביום. אז אומרים, טוב, אין בעיה, תמשיך לעבוד שעה ביום, תמשיך להיות קיים, מה שאתה רוצה, תמשיך לסבול. אני רוצה להראות לכם בנקודה, כשאתה משקר שקר, כי השקר יש מלא שקרים. אבל שהוא משקר שקר שהוא יכול לגלות שהוא שקר, אז אחר כך זה מסתפך לכל שאר השקרים. אבל אם בן אדם היה אמיתי עם עצמו, רגע, האם באמת אני שמח לעבוד שעה ביום? לא, אני לא באמת שמח, כי אם זה תלוי בי, אני מוכן בלי שעה ביום, תן לי תגוע בלי שעה. תן לי שעה בחודש, למה שעה ביום? זה שעה בחודש. ואם מישהו אומר, כן, אני נהנה מהעבודה, יש את הקשקשנים שהוא נהנה מהעבודה, וזה נהנה מהעבודה. כן, כן. אוף פעם לא נהנה מהעבודה. הוא נהנה ממה שהעבודה מביאה לו. אם היה לו כדור שהוא לוקח אותו, בולע, נותן לו אותו תחושה של העבודה. מה אכפת לך מהעבודה? מה, אתה בעניין של לעבוד? להוזיז צורות ממקום למקום? אתה בעניין של מה אתה עושה? אבל לא, הוא נהנה כי העבודה גורמת לו לסיפוק. אז הוא לא נהנה מהעבודה, הוא נהנה מהסיפוק שהעבודה נותנת לו. הוא רוצה את הסיפוק, לא את העבודה. אז תבין, אם בן אדם יהיה עם עצמו איש אמת, ויגיד, אני רוצה את האמת, להיות שתמיד יהיה לי טוב, אז תמיד יהיה לו טוב. כי אז קודם כל הוא לא יעיז לשקר שטוב לו בעבודה, הוא לא יעיז לשקר שטוב לו בשום מקום, שבמילים אחרות התרכזו. לא לשקר ולהגיד שטוב לך, זה בעצם לומר לאלוהים, אני רוצה אותך. אם אלוהים מייצג את השלמות, אז כשאתה אומר, טוב לי פה, אתה בעצם אומר לאלוהים, עזוב, טוב לי בלעדיך. אז הוא אומר, טוב, אוקיי, טוב לך בלעדיי, שאו בלעדיי, מה העניין? מה שתרצה תקבל. מה שאתה רוצה אתה מקבל. מה הסיבה שנפרדות היא בעצם יותר שולט, יותר מרגישים אותה, מאשר את האלוהות, את האלוהים שהכל שלם? אתה, בחיצוני, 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 אתה מרגיש את הנפרדות. אבל בתוכך, כל מה שאתה רוצה, זה להיות באחדות, כי לכן, זה מה שגורם, שאתה אף אחד לא מרוצה משום דבר. אז למה זה פרדוקס? למה זה ככה? זאת אומרת, כאילו, למה... אני חושב שזה התחיל ככה. כאילו, כן, למה השלם, כאילו, עשה את זה בצורה כזאת? אנחנו מהשלם, נכון? השלם מודע לכך שיש נפרדות, הוא ברא... הוא לא מודע לכך שיש נפרדות. ראית את התשובה? הוא לא מודע, הוא שלם, מבחינתו אין נפרדות. אז זה מבחינת, אבל עדיין יש שכלים שונים לכל אחד. לא, מהצד שלך, מהצד שלו אין. מהצד שלו אין? אין שום דבר. מה זאת אומרת? מהצד של אלוהים אתה לא קיים. אני לא קיים? לא קיים. גם ממה שתתאמץ אתה לא קיים. אבל הוא גם... מהצד של האחדות של המציאות אתה לא קיים. מהצד של האחדות של המציאות השאלה שלך לא קיימת. לכן אף אחד לא טורח לפתור אותה. אם אלוהים היה מוטרד עם הבעיות שלך, הוא היה פותר אותה, אבל זה לא מטריד אותו. כמו בסיפורי מעשיות, בסיפור על הקבצנים, שהבן מלך, המלך אמר לבן שלו, שתרד מהמלוכה, תמשיך להיות בשמחה. הוא אמר לו, ואם תהיה עצוב, אני עדיין אהיה שמח, כי אתה לא ראוי להיות מלך. ואלוהים לא באמת מוטרד מבעות שלכם, הוא היה מוטרד, היה פותר אותם. הוא מבחינתו אתה לא קיים בכלל. כן. אז מה מבחינתו קיים? הוא רק הוא. רק הוא? סופר אלו, רק הוא. לא רואה אותך מילימטר, אתה יכול עד בכלל להגיד, רע לי, הוא לא, מבחינתו הוא לא קיים. זה לא, כי אני זה הוא, בגדול, מה? זה הסיבה ש... הוא לא מאמין אותו מה הסיפורים שלך, הוא מבחינתו אתה לא קיים. מה אכפת לו מה אתה מדבר? אבל אני ברא את כל הוא לא ברא כלום, הוא רק היה, רק הוא קיים. זה אתה החלטת שהוא ברא אותך. הוא לא קיים, את מבחינתו אתה לא קיים. אז מה זה האור האינסוף שצמצם את עצמו ויצר במציאות? זה סיפור שבני אדם יצרו. איך?
אין דבר כזה אור אין סוף, אין דבר כזה במציאות. אין דבר כזה. אז מי יצר את ה... מי יצר אותו? לא יצר, זה תמיד קיים. מה? הוא תמיד היה? הוא היה תמיד, תקשיב, היה, הווה ויהיה תמיד דבר אחד. רק אחד. תקשיב, תקשיב, קח את כל הדברים בעולם, תוריד אותם, תמחק, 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 הכל, בסוף נשאר לך משהו? כלום. זה תמיד היה, הווה ויהיה, ורק זה קיים. אבל מי עשה את הכלום הזה? מי עשה? לא עשה, הוא לא קיים. מה זה מי עשה? תוריד הכל וזה מה שנשאר. מי עשה את הכלום? מה זה מי עשה? זה תמיד קיים. כאילו אין מישהו שיצר. אבל כלום, למה שמישהו ייצור? לא יודע, גם הכלום, זה... מה? רגע, אתה שואל מי יצר אותו, נכון? מה זאת אומרת? אני אגיד לך סוד, אף אחד לא יצר אותו, תמחק אותו, הוא לא קיים גם עכשיו. אין כלום, כאילו, הכלום... אתה שואל מי יצר אותו, זה כאילו משהו, מי יצר אותו, יכול לא להיות, נכון? תמחק הכל, מה שנשאר בסוף זה האלוהים, ורק הוא קיים. הכלום זה האלוהים? הדבר שאי אפשר להעלים אותו, תוריד את הכל, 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 ממש, תתאמץ. אבל כלום, אפשר לרמוס משהו שייצר כלום. ונגיד שאפשר, נגיד שאפשר, בוא נגיד שאפשר ואנחנו לא יודעים איך. נגיד אפשר ואנחנו לא יודעים איך, אוקיי? אז תחשוב בראש שלך, תדמיין שמישהו מצא שיטה להעלים את הכלום והעלים אותו. בסוף תעלים את כל הצורות. מה שתרצה תעלים, בסוף יישאר משהו? לא. לא, יישאר כלום. בסדר, לא, משהו יישאר שאנחנו קוראים לו כלום, לא קיים, משהו. זה הגדרה. הוא היה הווה ויהיה, ואתה לא יכול להעלים אותו. כי כמה שלא תעלים, תמיד בסוף יש משהו. והוא מכיר את כולם. לא, מבחינתו רק הוא קיים. ואנחנו לא קיים. מבחינתו רק הוא קיים, אבל זוכר עוד פעם. ברור שלא, מי אתה בכלל? אתה אומר לו, אם תעזור לי, תעזור לי, הוא לא שומע אותך, הוא לא ראה אותך בכלל, הוא הכי אגואיסט. רק הוא קיים. אבל מה המהות שלו? זאת אומרת, מה זה? מה זה בכלל? הסברתי לך, זה ההפך של הכל. זה לא זה ולא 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 זה, זה התשובה. מה זה? ככה. מה? מה? סמכה. הבנת? זאת אומרת, זה ההפך של הכל, הבנתי. זה ההפך של הכל. המהות שלו זה ההפך של הכל? ההפך של כל מה שיכול לא להיות קיים. כל מה שיכול להיות קיים או לא להיות קיים, זה ההפך שלו. כן, תחפי שאלה. בשורה התחתונה אני מבינה שזה הכל תלוי ברצון שלי, שכמה שאני יותר לסבול, זאת אומרת... כמה שאתה תהיה אמיתית, את לא באמת צריכה לסבול, כמה שאתה תהיה אמיתית. אבל איך יהיה לי רצון? אני עכשיו נגיד, החיים עוברים... את לא צריכה, אל תשאלה לך רצון. אז לא יהיה לי רצון, אז לא יהיה לי רצון. תתרכזי, תתרכזי. תהי אמיתית נקודה, זהו, בלי רצון, בלי כלום. תהי אמיתית, תסתדר לך הכל. אמיתית זה לקבל את החיים, זה לא אמית? שמת לב? קודם כל, אם יש לך ספק, זה לא אמת. אמרת אמיתי בעיניי, זה לא אמת. אז איך זה יכול להיות אמת, אם זה בעינייך? זה טוב לך, האמת שלך. היא טובה לך. אם הייתה טובה לך, לא היית באה לפה עכשיו, נכון? היא אומרת, אמיתי בעיניי זה לקבל את החיים איך שם, לא היית באה, נכון? נכון, נכון או לא נכון. אם באמת, על מה אמרת, אמיתי בעיניי זה לקבל את החיים וכולי וכולי, נכון? אם זה באמת היה אמת בעינייך, היית עושה את זה. אז למה את לא עושה את זה? כי את אומרת, כי אני לא מוכנה לקבל את החיים איך שהם. אז זה לא, אז זה לא באמת האמת שלך. נכון או לא נכון? משתמע מכך. הנה, עוד פעם התחמקויות. מה משתמע מכך? אם באמת האמת שלך זה לקבל את החיים איך שהם, אז תעשי את זה. ראית את זה פשוט, תעשי, ואחר כך תנסי למכור להם גם את השיטה. לא, אני לא... אבל אני לא מסוגלת. הבנת מה זה נקרא להיות אמיתית? לא לשקר ולהגיד, האמת שלי זה לקבל את החיים איך שהם. או מה שיש, זה מה שיש, הכל שלך, אתה יודע. עדיין קוראים דברים בלתי מוזברים, נגיד, שאדם חוזר לך עתיד וזה קורה. חלומות, דברים כאלה. תעצור, תעצור, תעצור. אז, מה זה? אז מה, אתה מרגיש שיש משהו שמסתכל עליך? אז, מה השאלה? אז מה? אז יש מישהו שמסתכל עליך. מי זה? אתה אומר שהוא כלום. שהוא כלום ולא מעניין אותו. לא. השאלה אם זה אמת או לא. מה אמת? כן, אתה אומר, שאתה מרגיש שמישהו מסתכל עליך. אני מרגיש במציאות שקוראים דברים, אתה לא מרגיש במציאות שהוא קורא כאילו משהו שאתה לא יכול להסביר. לא. בסדר, אז אני כן, לא משנה, אני מרגיש, אני כאן מורה דברים שאני לא יכול להסביר. אוקיי, אנשים מתחוזים את העתיד, אם זה בקפה טאו, אם זה מבחינת נורמולוגיה, אתה מכיר את תהליך לידה שאומרים, אז, מה זה? מה זה אומר? זה אומר שאתה סובל, זה הכל. מה זאת אומרת, זה מוסד סובל? לא, זאת אומרת, ממש אפשר להסביר את זה, עדיין, כאילו, אתה מרגיש... אני לא מבין, אני אגיד לך משהו, תראה, אתה בחור חכם, אתה יודע ההבדל בין לבינך? אתה בחור חכם, תקשיב שנייה. בגלל שאתה חכם, אתה, כשאומרים לך משהו נכון, אתה אומר זה נכון, כשאומרים לך משהו לא נכון, זה לא נכון, אבל יש לך שאלות.
אם תמיד שהיה הולך לקוראים בקפה, אומרים לו תמיד דברים לא נכונים, לא היית שואל אותי את זה, היית אומר הם משוגעים, נכון? נכון. ואם תמיד שהיית שואל אנשים רגילים שאלות, גם היית תמיד אומרים לך נכון, את הדברים הנכונים, גם לא היית שואל אותי, כי כולם אומרים תמיד את הנכון, נכון? אבל אתה, נכון? אבל אתה יודע להבדיל, אתה אומר, לא, אלה לא תמיד אומרים את האמת, אלה תמיד אומרים את האמת, אתה בחור אינטליגנציה, יש לך אינטליגנציה גבוהה, אתה מבדיל. לא אנשים ספציפיים, דבר על חוויות אישיות, לא קשור, זה רק דוגמת האוטונומולוגיה, זה דוגמאות. אני מדבר על חוויות אישיות שלי בחיים, שהרגשתי, זאת אומרת, שקוראים לי דברים בזמן, במציאות, וקורה משהו, לא הרגשתי ש... תראה, אתה בחור אינטליגנציה. שמישהו יודע מה אני מרגיש, מישהו יודע מה אני חושב. כאילו, אתה מבין? הרגשתי דברים כאלה, הרגשתי דברים שאני לא יודע להסביר. הרגשת פעם שהשולחן יודע מה אתה חושב? לא, אני לא חוקר את השולחן. שנייה, חכה, חכה. עכשיו, זה מה אני אומר? אני אומר, אתה בחור אינטליגנט, אבל לא מספיק. אבל אתה אינטליגנט, ולכן אתה, יש אצלך כל הזמן הבדלות בראש. אתה אומר, הוא מרגיש, הוא לא מרגיש, זה מרגיש, זה היה, זה. אתה יודע להבדיל, אתה לדוגמה מאוד חכם. אתה יודע להבדיל בין מה שהיה לבין מה שלא היה. יש פה פיל. לא. אתה מאוד חכם, אתה יודע להבדיל שאין פיל, ושיש שולחן, נכון? אני לא מספיק חכם כמוך, לכן אין לי את השאלות שלך. אני לא יודע להבדיל, אני לא יודע, יש פיל, אין פיל, לא יודע, לא בטוח בזה, אתה מבין? לכן אין לי, אתה השאלות שלך זה מאינטליגנציה גבוהה, זה כאילו מישהו שבטוח שאין פיל, בטוח שיש שולחן, בטוח שזה קרה מה שהוא חושב שקרה, בטוח שזה אמר לו נכון, בטוח שזה, אז אתה יש לך אינטליגנציה גבוהה, אתה יש לך גם שאלות. אני לא חכם כמוך, אני בן אדם הכי טיפש, לא יודע, יש, אין, לא מבין בזה. זה עדיין אבל לא עונה לי על התשובה. אני מסביר לך שאני לא מספיק חכם להבין את השאלה שלך. אני אומר לך, אני לא מספיק חכם להבין את השאלה שלך. זה התשובה? אני אבל יכול להפוך אותך... אני אמרתי שאתה תשובה לכל שאלה. אם זה שאלה, אני אבל לא מבין את השאלה. אתה לא מבין, אני מתכוון שאני מרגיש... אני לא מבין את השאלה, אני אספר לך סיפור. אני אספר לך סיפור. בן אדם עכשיו, בוא ניתן לך בהמחשה, תראו את ההמחשה. בן אדם עכשיו בא אליך בבוקר, אומר לך, אתה יודע, חלמתי חלום, ובחלום בלילה פרצו לי אנשים לבית וגנבו דברים ולא יודע מה לעשות. בא לשאול לך שאלה, מה אתה אומר לו, מה לעשות? לא, אומר לך מה לעשות, איך להחזיר את מה שגנבו לי. למי לפנות? להגיד אורלי, מה שירה לי, רציונלי. עכשיו אני שואל אותך, עכשיו מישהו בא אליך, אומר לך, תקשיב, אתמול בלילה חלמתי שפרצו לי הביתה וגנבו לי תכשיטים. ואני, לא, אומר לך, אני חלמתי שיש מישהו בסין שרוצה להרוג אותי. מה לעשות עם זה עכשיו? מה אתה מציע לו לעשות? לשכוח את זה. למה? לא מציאותי. מה זה לא מציאות? אומר לך, אבל אני חלמתי, אבל אני חולם ואני מוטרד מזה. עכשיו מישהו אומר לך, אתה עכשיו הולך לבית משוגעים, מישהו אומר לך, אתה יודע, אני אומר לך, יש פה עכשיו אנשים מוטפים אחריי, מה לעשות? מה אתה אומר לו? לא, אני יכול שובה אנשים, אני לא יודע. אז מה לעשות? מה הוא צריך לעשות? אי אפשר להתת, אמרת ש... שמע, בגדול... זה אני חווה, ככה אני חווה את השאלות שלך בערך. פחות מזה אפילו, הבן הזה עוד יותר משוגע. אתה שואל שאלות, מה לעשות? יש לי תחושות, יש לי הבנות. אני לא מבין מה זה עושה בכלל, אני בכלל לא נמצא בחוויות האלה. החוויות האלה והבנות האלה, לא בגלל שאני אינטליגנט. החוויות האלה, והדמון הזה, קורה לעוד הרבה אנשים שותפים בעולם. אינטליגנטים. הם אינטליגנטים, אבל כל אחד ברמה אחרת. סתם, זה הבא הפוכה, לא באמת אינטליגנטים. לא, יש לזה, אני אומר, כאילו, אתה יודע את זה, והם עדיין מרגישים משהו. כאילו, אני מתקומם דרך העניין הזה, שכאילו, נגיד... אני אסביר לך עוד פעם. שבעיות שלך... שכאילו, כל הכלום הזה, ההווה, השלם, האלוהים, מי שתקרא לו, לא אכפת איזה הגדרה, תיתן לו, שלא מעניין אותו מאיתנו. הבעיות שלך... כאילו, גם אנחנו זהו, עדיין לא מעניין אותנו. זאת אומרת, אתה אמרת שהרצון שלי יש רצון אחד שהוא גדול. אני רוצה לך לצאת את זה? כן. כאילו, אני לא מבין. למה זה חשוב לך? שהוא כן, אם צריך להנדנת, שהוא כן יהיה יכול לתת ממך. מה, למה זה חשוב? כן. כי עדיין... כי זה רעיין, כאילו, למה... זה... אני אגיד לך... זה לא יכול להיות, אני לא מבין, כאילו... למה זה לא יכול להיות? אולי זה יכול להיות? כאילו... לא אכפת לו ממך, לא... כי אתה אמרת לי בעצמך, אתה אמרת לי בעצמך, נכון? אמרת לי שאני צריך להתבונן על האלוהות. זאת אומרת, עכשיו אני מחבר לך לעשות מנוע, לחבר את המנוע, למה אני בא למנוע הזה ולמה אני עובד עליו, לנסות להבין את זה. תשאיר, תעצור. אמרת לי, אני רב עם מישהי, סתם דוגמה, לצאת, להוציא... מה זה אומר? למה זה? אני יכול לשלוט עליה בעלי, סבבה? ולהבין למה בעצם נקרא מולי. זאת אומרת, אם אני פה בשביל כן להבין דברים... אני אסביר לך מה אתה בא. אתה מבין, יש סיבה, בשביל זה, אז יש סיבה למה אני ככה ואתה ככה וכל אחד יש שכר. תקשיב, תקשיב. זה השאלות, אתה מבין, השאלות האלה... רגע, שנייה, תן לי... גם השאלות האלה באות מהנפרדות, עדיין אני חיה עם זה, זאת אומרת, זה עדיין נפרדות, אני חיה בה. אם אתה תתבונן, אם אתה תתבונן מספיק, כשאתה מחבר את המנוע או זה, אתה בסוף תבין שאין שום שאלה, זה המטרה.
המטרה בסוף, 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 ושתקבל שכל ותגיד, רגע, איזה טיפש אני, מה השאלה בכלל? אתה לא תבין את השאלות של עצמך. אתה לא תבין מה הציק לי כל הזמן, מה, אני עד כדי כך הייתי משוגע? אתה לא תבין את השאלות בכלל. זה המטרה. אתה, תקשיב, תקשיב. אם עכשיו אתה... אין תחליט אז? אם אתה עכשיו מדבר איתי... אתה עכשיו שואל שאלות... כשאני אתקרב לאושר שאני מתקרב... אתה עכשיו שואל שאלות... תחליט הרוחנית, תחליט של השלם. אני מסביר לך, אתה לא מתרכז. זה גם היה לנו בסיבוב הקודם. אתה צריך להבין, זה קונספט אחר. וזה היה לנו גם בסיבוב הקודם. אתה מצפה שאני אגיד לך, זה התשובה. נכון, אתה זוכר? אותו דבר בדיוק עליי, אני מסביר לך. אני רוצה להביא אותך למקום שבו אין שאלה. אתה תגיד רגע, מה זה השאלה הזאת, מה התכלית? מה זה תכלית בכלל? מי זה תכלית? מה זה אומר? מי זה קיים? מה זה לא קיים? מה השאלה בכלל? אתה יש לך, אתה בחור אינטליגנט מרחאות, ואתה אומר, רגע, יש תכלית, אין תכלית, איזו שאלה רצינית, יש תכלית, אין תכלית. למה אלוהים לא מבין אותי? איזה, וואלה, יש לו שאלות רציניות לבחור. אבל לא קולט שאין שום שאלה, זה כמו משוגע בית משוגעים, הוא בטוח שעכשיו הוא צריך ללחם בדינוזאורים, אין דינוזאורים. הוא אומר, וואלה, אתה יודע, אני עכשיו גיליתי שיש פה דינוזאורים, עכשיו צריך לחסל אותם. הוא אומר, תראה איך כולם לא קלטו ואני קלטתי. אבל אין פה דינוזאורים, אתה צריך להילחם בהם. תבין, אתה, השאלות שלך ושל כולם, הם כמו אותו משוגע שבטוח שהוא צריך להילחם בדינוזאורים. אין דינוזאורים, תתעורר, אין. אין דבר כזה, תכלית ואין תכלית. אבל דברים קוראים לך. אין קוראים. אין קוראים, אין קוראים, תתרכז. אם חוזים לך את העתיד, שמנו בשבועות, תתחתן בעוד שלושה חודשים. תתרכז. שמנו בה, ואתה מתחתן, מה תסביר, תסביר לי את זה. אז אני מסביר לך שאתה מספיק. תגיד לי שאני לא יודע לי זה, שאני משוגע, אבל הכרתי מי שהתחתן לי. אני אומר לך שאתה מספיק משוגע, כדי לחשוב שאתה קיים בכלל. אז אתה רוצה לספר לי שהתחתנת עם מישהי? אני אומר לך, איך אתה חושב שאתה קיים בכלל אתה משוגע? סתם דוגמה, הלכת בגלל שאני אדם ברחוב, אמר לך לשמוע שלושה חודשים להתחתן, ואתה מתחתן, תסביר לי את זה. אני אגלה לך סוד, אתה מעולם לא פגשת אותו, ומעולם זה לא קרה. א' כל, בית כל, בית כל. בסדר, זה המעלה. לא, אני אתן לך עוד תרחיש, דבר שני, אתה מבולבל, אתה פגשת אותו והתחתנת אחרי ארבעה חודשים, לא אחרי שלושה. למה? אבל תסביר אם זה היה רגע חודש. לא, זה היה אחרי ארבעה, אני אדמי לך את השלושה, זה היה. למה נזמרי? כי אתה משוגע. סייאל, אני מבין. אני מבין, אני מדבר ברצינות. אתה לא קולט שזה אחד, אתה סגור על זה שיש הפרדה, ושיש הבדל בין שלושה חודשים לאתמול, לשלשום, למחר, למחרתיים, בין התחתנתי ללא התחתנתי, גרות נשואה. לא, אבל זה אחד, אבל עדיין קשה לי עם ההבנה, אתה לא הבנת. שהאחד הזה לא מעניין אותו ממני. אם אני זהו, אז איך לא מעניין אותו ממני? כי באחד אין אני והוא. זה אחד. מה זה אני והוא? מי זה אני? מי זה הוא? אין אני, אין הוא. יש דבר אחד. איפה אני? איפה הוא? מי זה? מה זה? אז אין דבר כזה, עולמות נוספים, אין דבר כזה, הקבלה, זרוק לים, לא יודע מה, עולם העשייה, עולם הזה. כלום, כלום, עבדו עליך, יצאתי מזה כבר. עבדו עליך, אז מי כתב את כל הספרים האלה? משוגעים. זה... מה, לא מתאים לך? אתה רוצה שאני אעבוד עליך? כן, הם חכמים, יש עולמות, חכה, חכה. תסיים עם העולמות העשייה, תעלה לבריאה, עצירה, עשייה. אנחנו יכולים לדעת שכאילו זאת האמת וזה התורה נכונה, מאיפה אתה אומר את זה? אני אומר שהיא לא נכונה. שמה שאני אומר נכון. שזה, מאוד פשוט. מאוד פשוט. אם אתה לא תשקר את עצמך בשום דבר, בשום דבר, וכל מה שקורה לך תנסה להבין אותו וכו' וכו' וכו', אתה בסוף תראה שאני צודק. אתה עכשיו יושב על כיסא, נכון? למה אתה יושב על הכיסא? אם תמצא תשובה לשאלה למה אתה יושב על הכיסא, תראה שאני צודק. עכשיו, אז אתה אומר, רגע, עכשיו תבין, לכאורה, אחד משנינו משוגע. או שאני משוגע או שאתה משוגע, נכון? אבל שתבין משהו, בינתיים, אתה זה שלא יודע למה הוא יושב על כיסא. נכון? כאילו, אני אומר, תתרכז, אתה שואל אותי שאלה. הנה, קרה לי, לא קרה לי, אני אומר לך, עזוב, לא קרה. אתה אומר, מה זאת אומרת לא קרה? מה, הוא משוגע לגמרי? עכשיו בוא נעצור. עכשיו אני אומר לך, למה אתה יושב על הכיסא? אתה לא באמת יודע למה אתה יושב על הכיסא. כי נוח לי. למה נוח לך? כי אני רוצה. למה אני רוצה? לא יודע למה אני רוצה. זאת אומרת, שאנחנו בטוחים שאתה משוגע. כי יש לך, קודם כל יש לך גם שאלות בכלל. תבין, יש לך מלא שאלות. אני אין לי שאלות. שום שאלה ושום נושא. תבין, אני אפילו עניתי לך פעם למה אני יושב על הכיסא. מה עניתי לך? רגע, מה עניתי לך? שאתה
גם יושב וגם עומד. אני לא, אנחנו אין שאלה. השאלה לא מתחילה ולא נגמרת. אמרת שאנחנו ניצחים, נכון? פעם שאנחנו אמרת שאנחנו, אתה מאמין שאנחנו ניצחים. רגע, חכה, אתה רץ קדימה. אתה רץ קדימה, חכה. לא, שאנחנו לא יכולים, אז אנחנו עכשיו מתים. אז מה קורה? לא. אנחנו נולדים מחדש, מה? הכל מתחיל מחדש.